אני אור, אני עורכת וידאו, וזאת הסיבה שאני בעצם עכשיו מצלמת בחדר עבודה שלי. ערכתי עכשיו סרטון שמסביר איך לעשות טופו. טופו טרי, טופו טעים, שני מרכיבים בלבד, ועם עזרים ביתיים בלבד. אנחנו מתחילים. אנחנו מתחילים בהשריה של שתי כוסות פולי סויה יבשים, שהם בעצם 300 גרם פולי סויה. ומשרים אותם למשך לילה בהרבה מאוד מים. כעבור לילה, פולי סויה מכפילים את עצמם, זה אומר ששתי הכוסות פולי סויה יבשים הפכו להיות 4 כוסות פולי סויה מושרים. על שתי כוסות פולי סויה מושרים, אני שופכת 4 כוסות מים טרי. ומערבלת. אחרי שהרבלתי, אני שופכת את התערובת. בתוך בד סינון, הבד עצמו לא חייב להיות שקניתם במיוחד, אלא חולצת ריקו ישנה שהנוזלים יכולים לעבור דרכו, וסוחטת את פולי הסויה. מה שנשאר אחרי הסחיטה נקרא אוקרה. אנחנו לא זורקים אותה, אנחנו שמים אותה בצד. יום אחד אני אעשה גם סרטון של מה אפשר לעשות עם אוקרה. החלב שסחטנו אנחנו שופכים לתוך סיר. עדיף סיר גבוה כי חלב הסויה נוטה לגלוש. בינתיים אנחנו סוחטים מיץ לימון. אנחנו נדאג שיהיה לפחות חצי כוס על כל שתי כוסות פולי סויה מושרים. בזמן הבישול של חלב הסויה אני מורידה את הקצף. ברגע שהחלב הסויה מגיע רתיחה, אני מחבה את האש ושופכת את מיץ הלימון. התהליך שקורה כעת זה תהליך ההתגבנות. הנה. שופכת את הנוזל עם הגבינה שנוצרה לי בתוך בד סינון נקי, ממש בזהירות כי זה רותח, זה הרגע יצא מסיר, ומסננת ממנו את הנוזלים. והנה יש לנו טופו. תהליך עוד לא נגמר. אני מעבירה את הטופו שנשאר לבד נקי חדש, וסוחטת ממנו את שאר הנוזלים. ככל שאני אסחוט יותר, הטופו יהיה קשה יותר. כרגע אני מניחה את הטופו מתחת לבלנדר שלי, מוחצת את זה, כי המשקל שלו כבד. וכך הוא בעצם יקבל את הצורה השטוחה והקשה. מ-300 גרם פולי סויה יצא לי 179 גרם טופו. והנה הטופו. מדהים, אה? זה היה הסרטון הראשון שלי בבלוג קם לתחייה שלי, המתלהבת. התכנון בגדול זה לעלות סרטון פעם בשבוע, לפי היכולות שלי, וכמובן בנושא קטניות, טבעונות ואפס זבל. עד כאן אני הייתי אני, ונתראה בסרטון הבא.